אני בהסתכלות ראשונית חייב להגיד לך, יש המון נאיביות והמון הומור. כנראה זה מה שאני, נאיבי עם הומור, אז תשאלו את אישה שלי אם יש עוד משהו. אינספירציה של העבודות שלי, את הדמויות ואת האנשים וכל מה שקורה באומנות שלי, אני לוקח מסביב, מסתכל, אז זה אחר כך עובר איזשהו מיקס בראש שלי ודרך הידיים יוצא חוץ. אם האומן נכנס יותר מדי לחשוב על העבודות שלו, זה לא נגמר טוב. ואני מנסה, הפסקתי לעשות את זה. כל מה שקורה, אני סופג את החיים מהסביבה. טלוויזיה, רדיו, ילדים, נשים, גברים, חברים, כל מה שקורה, ספרים, הרבה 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 ספרים, בגלל שספרים חושב שהרבה יותר מעניינים מהאנשים. מתרגם את מה שהראש קולט ואיכשהו זה יוצא החוצה באינטרפרטציה שלי או אומנותית.